31 לדצמבר 2007. אנו בביתה של פלץ שרה ברחוב דגניה 1 בעיר רעננה, כחלק מפרויקט תיעוד סיפור חייה כניצולת שואה. אני טלין בר אלטמן, מתעדת, ושם הצלם יוסי לוי. בבקשה. מתרגשת קצת. אני נולדתי, כן, אני מתחיל. כן, שם שלך. נולדתי בפולטוס, שם שלי שרה פלץ עכשיו, להורים מלא ואבא טרוק. היינו חיים, חיים טובים. אני היה בתור ילדה קטנה, הלכתי לבית ספר. בקושי היה לנו, לאבא שלי היה בית מלאכה של כובעים, ואני הייתי בתור ילדה. הלכתי לפעילויות והלכתי לבית ספר עממי. בקושי הספקתי לגמור את הבית ספר עממי, התחילה מלחמה. כי בראשון לספטמבר צריך להיות שנה חדשה ללימודים. אז כבר התחילה מלחמה בראשון לספטמבר 1939. שרה, אני רוצה שקצת נחזור אחורנית. כן. ותספרי על ההורים, אני יודעת שהם בעצם כל אחד ניסה בשני, תספרי על האחים שלך מכל... הכל הסיפור הכל הזה, הכל. מה שניסו שני, כן. על זה. כן, גם. זה המשפחה. כן, טוב. במלחמת העולם הראשונה, היה כמו במלחמה פה. לאבא שלי הייתה אישה וארבע ילדים. האישה נפטרה או נהרגה, אני לא יודעת את זה. ולאימא שלי, מנשואים ראשונים, היו שתי בנות. והבעלה גם נרק במלחמה. אחר כך אבא שלי עם אמא שלי נשאו שנית. ונולד לנו שלושה ילדים. מה שמות האחים שלך? הם אינם בשואה הלכו. כן, תספר לנו את השמות שלהם. האחות הייתה נשואה עם בעל וילדים. היה לה שלושה ילדים. בדיוק השבוע, אני לא יודעת אם אתם יודעים, ישוע סגי, זה היה ראש אמן פעם בצבא, הוא חתן של אחותי. הוא עכשיו היה בזה בפיליפין, הוא היה שגריר שם, חשף, הם חזרו משם, וביום שבת שעבר עשינו מפגש משפחתי, מי שנשאר עם ילדים, עם נכדים, עם כולם, היינו שבעה איש. יש לי קלטת, יש לי, ששם צילמו, שהכל, אבל אין לי מחשב, רק אצל הבת שלי, אז זה שוכב ככה. ואז שאבא ואמא התחתנו שנית, נולדו לנו שלושה ילדים. האח הבכור חיים טרוק, הוא נשא בשואה. ונשרה אני ואחותי קטנה שתהיית לחיים, היא גרה בתל מונד. מה שמה? רות. רות. מיכלביץ'. ומה שמות האחים שלך? אחים למחצה מהצד של אבא? מה שבשואה הלכו. אחות אחת, הבכורה, הייתה בישראל, היא באה בשנת 1935, עם בעלה ושלושה ילדים. והיה לי עוד אחות גדולה, שהיא גם הייתה בשואה, והיא הספיקה לבוא עינה לישראל, ופה נפטרו. הם חזרו כל המשפחה שלמה, בעל ואישה ושלושה ילדים לישראל. Mm-hmm.
גם עברו את השואה, והם, הזמן עושה את שלו, וההורים נפטרו. אז הייתה לי עוד אחות אחת, שבשעת מלחמה היא למדה בוורשה. ושהתחילה מלחמה, הם, היא שמה לא יודעים איפה היא נלמה. יכול להיות שהגירמלה הלכה לטרבלינקה, אופלה, לא יודעים מאיפה היא הלכה. והייתה לי עוד, אנחנו במלחמה היינו 4 ילדים. אחות אחת, אסתר. היא מהצד של אבא? לא, מהצד של אמא. של אבא, כן, היה לי עוד אח של, בן של אבא, שהוא היה חולה ונפטר בשנת 1937, לפני מלחמה. ואנחנו היינו, הילדים לא נשואים, אז היינו 4 ילדים. אז אם אפשר רק להגיד את השמות, האחות שעלתה לארץ ב-35, איך קוראים לה? אינדה. אינדה? כן. כבר הם לא חיים. בסדר, אבל זה חלק מהמשפחה שלה, זה בעצם להכיר אותך ואת המשפחה. כשאנחנו באנו פה, היינו בקפריסין, אז היה לנו קשר איתה. אני הייתי בקיבוץ, והרבה חברים התחתנו בקיבוץ, והיא כתבה לנו לקפריסין מכתבים, אל תתחתני, תבואי לישראל, אני אעשה לך חתונה יפה. אבל מה? האנגלים לקחו אותנו לקפריסין במפילים, ובלי לא רוצה, היינו הרבה זמן ביחד. אומר, לא, אני לא מחכה. אז עכשיו בט"ו בשבט התחתנו, זה 60 שנה. בשביל זה את שם את רואה את התמונה מקפריסין, מה שנתתי לך, שעוברים בגשר, לאן אני הולכת? למקווה. שם, דרך הגשר למחנה אחר. ויתר, עוד אח, זה כולם בשואה. כן, רק להגיד את השמות שלהם. אז יש אינדה. כן, יש ציפורה, מה שהיא באה עם 3 ילדים מעינה לישראל. יש זיסל, שבשואה, בוורשה הייתה, ואחד, מה שנפטר לפני מלחמה, שמואל. ומהצד של אמא, אז יש את אסתר ו... אסתר, ויש אחות למשפחה, גם מצד של אמא וגם מצד שאבא, הייתה הרבה, כל המשפחה בלונדון. ושבלי ואבי ואמי התחתנו, אז הם היו 6 ילדים. 4 ו-2. בא הדוד אח של אמא לפולטוסק, ואמא ביקשה שהוא ייקח איתה את הבת. היו קוראים לה פרלה. היא הבכורה או הצעירה? של אמא. של אמא הבכורה. אסתר זה השנייה. והיה לנו קשר פה, היא באה בשנת, התחילה לבוא, קודם הבת שלה באה ב-1963, והיא באה ב-66 פעם ראשונה, אחרי שהתחתנה שמה. והיה לנו קשר, ויש לנו קשר, יש לה בת ובן, הבן גר בטורונטו, והבת בלונדון, והנכדים שלי כבר היו שם, כי הם באו פה לבר מצווה, לבת מצווה של הנכדים, באו עינה, ושלקו להם כרטיסים, והשני נכדים שלי, גם מבת שלי הגדולה ומהקטנה, הם נסו לשם, לטורונטו. ואחר כך הבת הקטנה נסעה, ומחזיקים קשר איתם. תמוד. שרה, אתם נולדתם 3 אחים. לא. בנישואים השניים של ההורים. בן ושתי בנות. אז איך קוראים לאחיך? חיים. ורות? כן.
כן. היא הצעירה? כן, אחי צעירה. כן. אני באמצע. את יכולה לספר לנו על המשפחה, בעצם נולדת למשפחה שכבר עם הרבה אחים ואחיות. אבל כבר מה שאני זוכרת, אז שתי אחיות התחתנו, בת הגדולה, מה שבאה ב-35, היא באה, אין להם שני ילדים, וזה התחתנו שאני לא זוכרת את החתונה שלה, אבל של בת השנייה, אחות שנייה, ציפורה, אז היא התחתנה ב-1930, וזה עומד לי כמו שזה היה עכשיו. את רוצה לספר לנו על החתונה, על הזיכרון שלך מהמשפחה אז? אני זוכרת, הבת, האחות הגדולה, היא נסעה, זה אני זוכרת טוב, ב-17 בינואר 1935. מה היה, למה היא נסעה? אבא שלי היה דתי, ופעם היו הולכים לשאול את הרב, אם לנסוע לישראל, היה לו סרטיפיקט, אז הרב אמר לו, טוב לך פה, יש לך פרנסה, וצריך להשאיר ילדים, לא רק עד גיל 18 אתה יכול לקחת איתך. אז הוא ויתר, והסרטיפיקט נתן לבת שלו. ואני זוכרת, זה היה ב-17 בינואר, 1935, נסענו כולנו לוורשה, אז לא היה עניות, לא היה אווירונים, רק עם עניות, עם ענייה, ונסעו לישראל פה, והיו גרים בתל אביב. איך גרתם, גרתם בבית, בבית קומות? כן. כל האחים, ביחד עוד אלה ש... אלו מה שנשארו כן. בבית, לאבא שלי היה בית נלחה, סיפרתי לך, של כובעים, היה לנו בית גדול, ובחצר היו, זה בית הכי גדול בעיר פולטוסק, שהיה 70 משפחות יהודים היו שם גרים. מסביב, מסביב, עם כניסה לבית, היה 3 כניסות לחצר. וברחובות הראשים היינו גם גרים, והיה חיים טוב לאבא שלי, הוא היה בעל מניחה, עבדו עוד אנשים. גם הבן, האח החיים, עבד איתו, והיו עוד שני. ועבדו, ופרנסה, מה שאני זוכרת בתור ילדה, שהיה שוק, אחרי שוק, באו אנשים לאבא שלי, ומה שלא היה להם טוב, היו קוראים ביידיש, אני אגיד, רבאבה, את יודעת מה שזה? כבוד. כבוד, אבא זה היה שם של אבא. אתה יכול משהו לעזור לי בשביל אחרי שמחר סחורה בשוק? והם לא נכנסו לאבא שלי. האמא פתחה את הדלת והם אמרו לה את זה. והיא הלכה לאבא שלי להגיד, אז לאבא שלי הוא נסע כל פעם לוורשה לקנות סחורה. בשביל הבית מלאכה, אז מה אני יודעת? שאנשים, והוא נתן, כמו שפה נותנים עכשיו שטרות. אז הוא, השטרות האלה נתן לאנשים, למשל שטרות בעוד חודש, בעוד חודשיים, אז השטרות האלו נתן לאנשים מה שביקשו את העזרה, הלוואה כאילו, ו... כשהיה תרי בינתיים, הם השתמשו עם הכסף הזה, והם שילמו כבר את השטרות בזמן של השטרות. זה אני זוכרת טוב. אני... היו לך סבא וסבתא שהיו בחיים כשנולדת? סבא וסבתא מצד של אמא. של אבא, אני לא יודעת, כי כל המשפחה הייתה בלונדון. ולא הכרתי,
מצד של אבא, סבא וסבתא. רק מצד של אמא אני זוכרת. הם גרו קרוב אליכם? כן, לא קרוב, כן, כן. אחר כך ש... ובדיוק יש לי תמונה מבית הקברות, מפולטוסק, שעכשיו אני לא זוכרת אם... אם תצטרכי את זה, זה הכל מצלמים, מה שאני אומרת. ואם תצטרכי את זה, אני יכולה לבקש מבת שלי איפה זה, כי בשבוע שעבר כל המשפחה רצתה לראות, אז היו, לא זוכרת מי הביא, תמונות גדולות, גם לי היה תמונות כאלה, של המשפחה, מתי אחותי באה בשנת 37 לפולטוסק, לביקור, היא באה לפני מלחמה. תמונות מאוד יפות, אבל אני לא זוכרת, כי פשוט בשבת הם רצו כל המשפחה לראות, 70 איש, וזה לא זוכרת מי הביא ומי לקח. היית בגן? הייתי, אני הלכתי בבית יעקב. בתור, גם ב, היו בית ספר פולני, אבל כל הבנות, המנהל הלאפ היה פולני, אבל הילדים היו כל יהודים, ובנות לחוט ובנים לחוט. לא באותו בית ספר היו בנים. ואני זוכרת את זה, איך הלכנו בחורף, זה היה די רחוק ללכת לבית ספר. אני זוכרת הרבה דברים מהעיר, מהילדות שלי. שתפי אותנו, ספרי. נו, אז אני סיפרתי לך ממתי התחילה מלחמה, וממתי כל המשפחה התייחדה, ואת הכל. אז סיפרתי לך בערך. במשפחה, מאחר והייתם ככה הרבה אחים ואחיות, יש מישהו שהיית קשורה אליו יותר, שיותר שיחקת איתו, הרגשת כאילו... שיחקנו, היו חברים, ילדים, ששיחקנו בחצר, אז שיחקנו, מה היו משחק, מה היה בזמנים שלהם? עם ז'ולות, היו עושים חור באדמה וזורקים ז'ולות, ילדים מהכיתה, מהבית ספר. שבאו, וככה, תראי, היה לנו קשר טוב עם המשפחה, אבל מיוחד, אם זה כן, אם זה לא, אז לא זוכרת. הייתם משפחה מלוכדת. כן, המשפחה טובה. הייתם הולכים בשישי ושבת לבית כנסת? כן, האבא שלי היה מאוד דתי, ומה אני רציתי להגיד לך? שהגרמנים נכנסו, העירה, בלי, האבא שלי היה זקן, חתכו לו את הזקן ככה לחצי. חצי וחצי גזרו לו. ואני זוכרת גם במלחמה הזמנים מאוד הקשים, בלי אוכל הלכנו ואכלנו עשב מהשדות. אני רוצה רק עוד לשאול אותך קצת עוד לפני המלחמה. כן. הרגשת גילויי אנטישמיות, אם התחילו גילויי אנטישמיות לפני. תראי, בתור ילדה, אני לא זוכרת. כי אני הלכתי לבית ספר, זה היה פולני, בית ספר עממי, אבל היו רק בנות. מה אני רוצה להגיד לך? לא יודעת אם את מכירה, דוקטור שטרן, מבית חולים מאיר אורתופד. היו פה הורים שלו, הוא מאיר שלי. האבא שלו מזמן, לא מזמן נפטר, אולי שנה, והוא היה מורה שלי בתנך. כי אנחנו כל שנה נפגשים, אני משתדלת לנסוע להזכרה ביום השואה. וגם הבת שלי באה וגם הנרדה. והבת שלי מאוד קשורה, מאוד רוצה לדעת הכל. יש לנו, אפילו יש לי פה
כשבאנו ארצה, אז העיר הוציאו ספר ביידיש, זיכרונות מפולטוסק. ולא מזמן, לפני שנתיים, הם, הדור גודל, דור שני ושלישי, אז הביאו את זה מיידיש לעברית. יש לי אפילו פה את השתי ספרים. אולי אחרי זה באמת נצלם, רק שנראה את הספרים. כן, יש שם דברים נדרים. שאני קניתי ספר ראשון, ישבתי כל הלילה וקראתי את הספר, הזיכרונות, ובעלי אומר, מספיק, מספיק, בואי לישון כבר, בואי לישון. וככה זה היה עם עברית. הבת שלי לקחה שלושה ספרים. ויש לי פה ספר אחד בשבילה, אחד בשביל הבנות, ובספר אחד הנכדה אומרת לי, סבתא, תכתבי לי מתנה למי מהזיכרון, מהכל, אז, ואני חתמתי את זה, שיהיה לה זיכרון מזה, ויש לי את זה פה. אז הגענו ל-1939. כן. ובעצם פרוץ המלחמה. כן. ואת כבר מספרת שבאו הגרמנים וככה. תקף למחרת נכנסו אלינו גרמנים ושחטו והרגו וקברו אנשים חיים מתחת לחלונות שלהם. וזה היה בספטמבר, זה היה כבר לפני ראש השנה. וסיפרתי לך שבסוכות הם אמרו, הגרמנים, מי שיושב, מי שיש לו מפעל או מי שעובד, אז הם לא יגעו בהם. אבל זה לא היה ככה. הם גירשו את כולם, כל העיר, היו 27,000 יהודים. וגירשו את כולם למקום גדול, זה היה קוראים זמק בפולנית, ושמה, וזה היה כבר קר, כי בסוכות, זה היה ערב סוכות, וזה היה בפולין כבר קר, ופשוט איך גירשו אותנו, ככה הלכנו, עם, לא, אז, לא, עם בנות, עם סמלות קצרות ועם הכל, וזה עברנו, גירשו אותנו, לקחו כסף, לקחו זהב, מה שמישהו רק היה, נשים בדקו נשים, גברים גברים, הכניסו כל אחד לחדר לחוט, ואחר כך הם אמרו בגרמנית, לוס, לוס, זה, תלכו. ועברנו דרך גשר, שגשר גדול, שנער גדול, היה קוראים נרף, זה נפל לויסלה. ויסלה זה היה בוורשה הנער הראשי גדול. ושם הגברים זרקו מהגשר עד למטה לנער, וזרקו איתם שקי חול שיפלו ב... שישקעו, כן, מי שלא, מי שידע לצחות, יצא, מי שלא, לא. ואחר כך התחלנו ללכת לזה, לדרך השדות, גירשו אותנו ממקום למקום. באנו לעיר אחת גוברוב, אמרתי לכם מול, ומשם זה היה כבר סוכות השני, ושם רצינו, אמא רצתה, אז היה, היינו מאוד דתיים, אבא ואמא, וקנו שם בשר ורצו לעשות כשר, אז אני זוכרת עם מלח כחול. זה מה שאני זוכרת, אבל מה? לא הספקנו, השארנו את הכל, כי אמרו לי תושבים שם, איפה ימצאו יהודים, ירגו את השרת הפליטה וגם את המקומיים. ושוב עצבו אותנו במקום גדול ואמרו ללכת. הלכנו בלילה, ביום. שאני מתחילה, שאני מספרת את זה, להתרגש מאוד. ועד שהגענו ל...
לגבול רוסיה גרמניה. ושם שוב התחיל, בלי אוכל, כולם, הפליטים, כולם ביחד, ואחר כך הם רצו, בקיצור, אני אומרת, הרוסים רצו שניקח פספורט רוסי, שנשאר ברוסים, האזרחים רוסיים. אבא שלי לא רצה, הוא אומר, אני כבר בן אדם מבוגר, אני רוצה לחזור הביתה, אני רוצה למות בבית. אז לא רק הוא לבד, היה שם מכל פולין יהודים ואת כולם, מי שרצה לקחת פספורט, שלחו לסיביר בזה, קרונות מסע. כן. כשהצטרכנו לשירותים, פתחו 5 דקות ככה בשדה ובלי אוכל, ככה הביאו אותנו לסיביר. בעצם מביאליסטוק כן. התחיל המסע לסיביר? מכל מיני ערים, מסביב. אנחנו בדיוק היינו בביאליסטוק, אבל זה היה באותו יום שישי בכל האזור של מה שהיה שיהודים היו, את כולם באותו שעה שלחו לכל מיני מקומות, לאורל, לסיביר, למחנות, למשל, בלי. היה בקמצ'טקה, את יודעת? מה זה קמצ'טקה? אתה יודע איפה זה? זה למעלה למעלה, מכפור. כי למה? כי הוא היה ואחותו לבד, בלי משפחה. ושם הוא עבד מאוד קשה בשביל להתקיים, ושם מי שיכול לשרוד, שרד, מי שלא, לא. ככה זה היה, זה עברנו שם, אבל מה, אנחנו היינו שם, ושם בשנת 1942 שמענו על המלחמה עם גרמנים, על הגטו, על הטרמבלינקה, על כל, איך ששם לא היה לנו טוב, אבל אמרנו קצת יותר, קצת פתוחים. אתם הגעתם לסיביר בעצם אבא, אימא. ואח, וארבע ילדים, 3 בנות, ו3 אחיות, ואח אחד. כן, הכי צעירים. הכי צעירים. כן, ושם אני עבדתי. זה היה 40, זה, איך אומרים, קור. מינוס 40? מינוס 40 קור, ואני מגיל 15, הייתי כבר 15, אז הכריחו לעבוד. עבדתי 3 משמרות, לקחו אותנו, אני עבדתי בת 15, מיליתי זה קרונות מסע לפחה, פחה, עם פחם, כאילו זרקנו עם הידיים ומילינו את זה. ומי שעבד טוב קיבל חתיכה לחם, מי שלא, לא קיבל. ואני הייתי הגיבורה, ואני מיליתי 8 שעות כל הקרונות של הפחם, וזה עבדנו ב3 משמרות. עבדנו גם מ-12 עד 8, מ-12 בלילה. וכשהלכנו, אז אמא התחילה לבכות. באיזה קור, באיזה מה. ואחותי הקטנה, שלחו לבית ספר, ילדים מגיל 15, שם שלחו הלכה לבית ספר. עד גיל 15. כן, ומגיל 15 כבר היה, הכריחו כבר לעבוד. כשאני מספרת, אז נסע לי כך. איך בעצם התקיימתם שם? זאת אומרת, מה לבשתם? מה אכלתם? כלום. זה היה מחנה, זה היה צפוף, זה לא היה חדר, זה היה הרבה ביחד. מכלום. אז אני סיפרתי לך, מי שעבד טוב,
קיבל עוד חתיכה לחם. מי שלא, לא קיבל. הרבה אנשים נסו חולים עם מלאריה ונפטרו מגם מערב. הרבה, אני יודעת, מעיר שלנו שגירשו אותנו, אז מי שנשאר בוורשה בזה, אחר כך הלכו לגטו. אבל מי ש... לא, אז כולם באו הרוב העיר לרוסיה. וכשחזרנו, יותר מחצי נפטרו ברוסיה. ממלאריה, ממחלות, מירף, מהחום, אחר כך הלכנו לקזחסטן, העבירו אותנו. שם התחיל שוב זווה. אז אני רוצה רק עוד לשאול אותך על סיביר, במה אימא ואבא עבדו? מה הם עשו? לא, הם לא עבדו. הם לא עבדו? לא. הם היו חולים? או... הם היו מבוגרים, רק הילדים עבדו, הם לא עבדו. לא הכריחו, זה מגיל אבא כבר היה בן אדם מבוגר. בן כמה הוא היה אז? אמא הייתה יותר ביצירה. בכמה הוא היה? 60 וכמה. ואמא הייתה עוד לא בערך 50. יותר צעירה ממנו. ואז סיפרתי לך שאז היינו, והוא היה מאוד דתי, זה בא לפני פסח. הוא לא רצה לאכול חמץ, אבל מה? הוא כתב מכתב, היה לנו קשר עם האחות מישראל. אז הוא כתב מכתב שיש לו שום דבר לא, רק מצות. והמכתב הזה הגיע לשבועות. אז הייתה משפחה שכן קיבלה ממישהו מצות. אז רחמו על אבא ולקחו אותו לכל פסח אצלם. אבל אחר כך חלה ושמה ברוסיה, בסיביר, אבא נפטר בשנת 42. שבוע לפני שבועות. אני כל, יש לי פה רשום, אני כל שנה שמה נר, אני זוכרת מתי האמא נפטרה, אני זוכרת את הכל. מתי האמא נפטרה? שנה אחרי זה. אבא, סליחה, ב-41, אמא ב-42. שנסענו, כמו שאומרים, לקזחסטן, שם היה כבר חם. בקזחסטן. אז שם גם אימא ומה היה, גם לא היה לנו אוכל. אז אח שלי, למשל, לא רחוק היה עיר גדולה, ולקחנו איזה, איך אומרים, תירס, בשביל, עשינו עם היד שיהיה לנו כמו פה, זה פיתות כאלה עשינו. אז היה כמה משפחות ועשינו את זה בלילות. ובבוקר אחד היה תור שלנו, אז האחות אסתר העירה אותי מהשינה. קומי, כבר לכי תעשי את הקצת, שיהיה לנו קצת אוכל. ואני הלכתי, כשאני הלכתי אחר כך עשיתי את האוכל. ‫הערתי אותו, היא הייתה מתה. ‫ואח שלי נסע עם החיטה לעיר ‫והעבירו לרוסים וודקה. ‫אבל מה? יצאו, פה הייתה ברננה ‫כמה משפחות שהיינו ביחד, ‫ואחר כך היה מנהל עבודה, ‫הוא היה פולני, יהודי מהשואה, ואם הם הלכו ברגל לעיר, אז הם לא עבדו. ואם לא עבדו, לא היה לו פרנסה על אחוזים. ולילה אחד תפסו את אחי והעבירו אותו לכלא, שם החלה, העבירו אותו לבית חולים,
ואחר כך אנחנו הלכנו ממקום למקום, היה כמו שהיה ג'וינט. את יודעת מה זה ג'וינט? ושם נתנו לנו קצת אוכל. אני הולכת ברגל שמה, מולי בגויה, פולניה, שאומר, שרה, תביש צור, ואחר כך נתרגם לפוי ברט, יוש נז'יגה. היא אמרה לי, שרה, את יודעת מה? אח שלך נפטר בבית חולים, מהכלא שמרו אותו, הוא רצה, היה לו כסף, אז הוא רצה לתת כסף בשביל האחיות שיתנו לו לצאת. באותו ערב נפטר, וזה יצא אותו דבר מתי אמא ואחות ואח באותו יום. ואני ואחותי הקטנה קברנו את אמא ואחות. אנחנו עשינו קבר לבד. ככה היינו חיים, אחר כך אני ואחותי, הלכנו לשוק, קצת עבדנו, קצת לא, עד שהרוסים שחררו אותנו, זה היה שנה אחרי מלחמה, זה היה ב-46, באפריל. אז אני רוצה שנייה קצת להבין, בעצם ב-40 כבר, ב-41 כבר הייתם בסיביר, כן, נכון? כן. ואז בעצם בשנת 41 אבא נפטר. כן. ומתי בעצם עברתם לקזחסטן? מתי עברנו? הרוסים הבהירו אותנו, כי אמא נפטרה בקזחסטן ב-42. זה אולי אחרי שנה. למה הם בעצם העבירו אתכם? לא יודעת, לא זוכרת. לא זוכרת. כאילו נתנה לנו קצת חופש. אני חושבת שזה ככה. נתנה לנו קצת חופש. אז בעצם ביום אחד, כאילו בקזחסטן, באותו יום אחיך חיים, כן, אמא ואסתר? כן, ואחר כך אני לא ידעתי, אחר כך זה היה, מאיפה היה, בבית חולים, בבית כלא, היה מאוד רחוק. אני הלכתי אז על שורים, את יודעת, אתם יודעים מה זה שור. עם עגלה, עם שור, ונסעתי לשם, וקברו, זרקו אותו לקבר, והם רצו לתת לי את הבגדים שלו. לא רציתי לקחת, וחזרתי. נסעת לשם בעצם, מה רצית להביא את הגופה? אני רציתי, אם זה אמת, לראות הכל, ואותו, לא האמנתי. אבל זה היה אמת. רציתי לראות, טוב, כבר, אמא ואחות כבר לא היו חיים. אני נשארתי עם אחות הקטנה. היית סך הכל מאוד צעירה, היית בת 17? בערך. מאיפה התושייה? לדעת מה לעשות. הכל, תראי, אם בן אדם בצרה, הכל, אני גם הייתי גיבורה שהגרמנים גירשו אותנו, והם זרקו אותנו כאילו מהבית בחצר, עד שזרקו את כולם, אני עליתי עוד, סגרנו את המנעול בבית, פתחתי, לקחתי סל עם לחם, ולקחתי את עוד משהו ללביש, כי זה היה קר. אני יחידה מכל המשפחה. אני לא נופלת היקף. זה, ככה זה גם החיים פה. אז בקזחסטן הייתם בעצם בשנת 42. כן, עד 46. ב-45 נגמרה מלחמה, ושנה אחרי זה הרוסים שחררו אותנו גם עם אוטו, עם קורנות מסע, והעבירו אותנו לפולניה.
לא מדברת איך האוכל היה ואיך היה ומה היה, והיה לי חבר שם כבר, הייתי דמות צעירה, בת 19 והכל, אבל כשחזרנו, הוא היה גם עם משפחה, והוא רצה שאנחנו ניכנס לאותו קרון מה שהוא נסע, אני לא רציתי. אחר כך שבאנו מפולניה בקטוביץ, עמדו בחורים צעירים מקיבוצים, והם ראו איפה יש בחורות צעירות, עלו על הקרון בזמן שזה עמד, וזרקו את הביגוד מה שהיה לנו, וגם משכו אותנו. ככה נבדנו. ואני הייתי בקטוביץ בקיבוץ, קיבוץ של שומר הצעיר. אבל הייתי סך הכל 3 שבועות בפולין. ואחותך רותי הייתה איתה עכשיו? כן. היא הייתה איתי עד שבאנו לגרמניה. בגרמניה היא הייתה יותר צעירה, אז הפרידו אותה לנוער, לבית הנוער. אז מקטוביץ בעצם עברת? מקטוביץ. אוי. אולי תספר לנו קצת על, על הקיבוץ הזה של השומר הצעיר, אמנם 3 שבועות. זה לא 3 שבועות, אנחנו הלכנו עם הקיבוץ לעלייה. כן, אנחנו עברנו גם בלילות, כאילו מפילים, כאילו רק בלילות, שלא יראו אותנו, שלא יחשדו בנו. לא, אבל בעיר עצמה אמרת שהייתם שם 3 שבועות. כן, אז מה אני רוצה לספר לך? כל הצעירים, אז דרך קטוביץ עברו כל הרכבות, אנשים שבאו מרוסיה. אז גם אנחנו הלכנו, אני הלכתי עם אחותי לראות כל מפול, מעיר כזה, מעיר כזה. אז אני אמרת, אני מפולטוסק, אולי יש מישהו מפולטוסק? אז אמרה המשפחה, כן, אחד שאני הכרתי. נתתי לה את הכתובת מקטוביץ, והם הביאו את הרכבת שלהם, נסע לעיר מה ששם פגשה את אחותי, ציפורה, שם. ואחותי כתבה לי מכתב, היא רצתה שאני אבוא, אבל רק היינו 3 שבועות שם בפולין. אחר כך נסענו ל... הלכנו ברגל, הלכנו, אני לא יודעת אם אתם זוכרים, דרך שהיה פוגרום קלט, שהרגו את היהודים בעיר קלט שהיה. והלכנו, באנו ל... לא לוינה, לברטיסלאבה. זה בצ'כיה, שהיה שם גם מקום כל היהודים, כל ה... היה קוראים ביידיש ביז'נצס, זה היה שרת הפליטה. ומשם העבירו אותנו, עד שהגענו לגרמניה, והעבירו אותנו, שם נבחרתי עם אחותי בגרמניה. אני הלכתי לקיבוץ יותר מבוגרים, ואותה לקחו לקיבוץ יותר צעירים. שם היינו חיים, ושם היה לנו טוב בגרמניה. למה? שם גירשו את האס-אס, היה לנו פירות, היה שלק, היה כל הצעירים, בנות ובנים צעירים, ושם הכרתי גם את בעלי. ושנה אחרי שנה נסענו, רצינו להגיע לישראל. אז נסענו דרך גרמניה, באנו לצרפת, לעיר בנדול. עיר על זה, עיר של נמל. ושוב שמה לקחנו עם סירות, ענייה עמדה באמצע הים, ועם סירות הביאו אותנו לענייה. שטנו קצת, עוד מעט הביאו אותנו באמצע ים לענייה אחרת, שהיה כל... קוראים כ"ט בנובמבר. ונסענו עוד כמה ימים, באו מולנו אנגלים. שאז הם לא נתנו להיכנס את היהודים לארץ ישראל.
אז זה היה שייך לאנגלים. אז הייתה מלחמה, הצעירים וכל, ושוב באוטו, בקרונות מסע. והיה מאוד קשה, עד שהעבירו אותנו האנגלים, כמו שעכשיו סילבסטר, שזה חג, אז ב-31, ב-1947, ב-31 בדצמבר 1947, העבירו אותנו, עמדנו שם לילה, ולמחרת, שנגמר הסילבסטר, העבירו אותנו לקפריסין. ושוב שם התחיל, בלי אוכל, בלי שום דבר, במחנה, היה זווה. אני רוצה להחזיר אותך קצת אחורנית, דווקא לפרידה מרותי, אחרי כל כך הרבה שנים שהייתם ביחד, ובעצם אבל מה, היה לנו קשר, היה לנו קשר, והיה עוד חברות שלה, שגם היה להם אחים וחיות ביחד איתי, והם באו לבקר אותנו כמה פעמים. איפה, מתי? ברוסיה, בגרמניה, כשהיינו בעיר בברנשטיין. סליחה, מה שעה? לא, לא, אני שואלת מה שעה. עכשיו 11 בטח בעלך רוצה 11 וחצי. לא, לא, 11 וחמישה. כן. באנו לקפריסין, גם שם לא היה מה לאכול, שום דבר. אני הייתי, היו חברים, היינו גם בקיבוץ. אבל אני אמרתי לך שהייתה לי פה אחות ב-35 והיה איתי קשר איתה, וסיפרתי לה שיש לי חבר, אז היא אמרה, אל תתחתני, תבואי לישראל, אני אעשה לך חתונה יפה. אבל כשבאנו לקפריסין, לא ידענו מתי נצא, אז בעלי אמר, אני לא רוצה לחכות יותר. בשבועיים שבאנו, כי באנו בהתחלת ינואר, ובט"ו בשבט עכשיו, ב-48, התחתנו. וזה היה בינואר, ובסוף בסוף נובמבר נולדה לי בת. איך גם שוב היה נסיעה לבית חולים, לקחו למשל באוטו 5-6 נשים בריון, וכולם בבית חולים אחד, וכל אחד לפי התאריך שלו לדעת, כי לא ראינו את הבעלים, לא שום דבר, היינו גם נשים עם נשים. אז היה שם גם, אז בא, הייתה לי טוב, לידה קשה, זה מה לדבר, אבל, וזה היה בדיוק המלכה, כי קפריסין היה שייך לאנגליה. אז המלכה אליזבת, הבת שלי נולדה ב-20 בנובמבר, ומי שנולד ב-24, נולד הבן שלה, איך זה מה שהתגרש, הבן הבכור שלה, כן, אז היא שלחה מתנות לאנשים כאלה, מה שהם ילדו ביום ב-24 לנובמבר. אז זה אני טוב זוכרת, שהוא באותו גיל, רק ב4 ימים יותר קטן. איזה זיכרונות. והשם אחר כך, מה ניסיתי, באנו. אני בידיים תפרתי חולצה ומכנסיים והכל לתינוקת. ומה היה עוד עזבה? היינו 13 חודש. שהשחררו אותנו, זה היה בינואר. זה היה קר, ואת הבת שמנו באמבטיה מפח כזה, והיה לנו מגרמניה דפיס, ירוקות דפי סמיכות כאלה, וכיסינו אותה עם דפי סמיכות, מה שקיבלנו מאמריקאים בגרמניה. שעברנו שם את הגבול, האנגלים הורידו מהילדה,
בת חודשיים את השמיכה, ואמרו שזה שלהם, והשאירו אותה בינואר ככה ערומה, וככה הבאנו אותה. כי אמרו, אנשים, מה שהיה בגטו וזה, עברו. הם, נכון, הם עברו, אבל אנחנו גם עברנו. מכל הסיפורים, את רואה כמה עברנו ומה עברנו. וטוב, אחר כך באנו ארצה, הביאו אותנו לבית עולים בר יעקב, והגברים הלכו, זה היה פריבילגיה לקבל פה לבות איפה ב-48' הערבים יצאו בחיר בית הזון, איפה היו, כל האזור תעשייה. של רננה. של רננה, שם היינו גרים בחורף, זה היה, בשנת 50' היה חורף קשה מאוד עם שלג, והיינו גרים שתי משפחה, עוד משפחה, בחדר אחד, שירותים בחוץ, מים בחוץ, בלי אוכל. כי הבת שנייה נולדה ב-52, אז מה לקחנו, לא היינו, קניתי ביצה אחת. אז שלושת רבעים מהצעוף נתתי לבת שנייה לתינוקת, והלבן עם חתיכת צעוף, עשיתי חביתה בשל הבת הגדולה. פה בארץ. לא היה להם, לא ידעו מה זה פרי, מה זה זה, שום דבר, מה זה חתיכה שוקולד, מה, שום דבר לא. גם עברנו פה בזמנים של דוף יוסף, אתה זוכר אולי, כן, עברנו די קשה, ואנחנו עברנו גם אני, ובעלי מאוד קשה פה, מאוד קשה. אחר כך מה היה יותר קל? הבת הגדולה הייתה מנהלת חשבונות, מה שנפטרה. ופה בחצר יש לנו מחסנים ואנחנו עשינו משרד, ואני עבדתי גם 15 שנה. הייתי כל כך מוכשרת, היא אמרה, אמא, לכי תלמוד. אמרתי, אין לי סבלנות. אז היא למדה אותן, ואני עבדתי ושילמה לי טוב מאוד. אני עבדתי מ-8 עד 12, פה. הבת זאת, מה שהתקשרה, יש לה שלושה תואר. היא עכשיו רואת חשבון, היא למדה בטכניון בחיפה. והכל אני הלכתי לעבוד בשביל להזיק אותם. אחר כך, אם כבר עבדו, הבת שהייתה בת 14, פה ברננה היה בית חרושת, אולי אתה זוכר, לא פתה, של שמורים, בחופש הלכו. ועבדו, ועבדו בשדות, כי אז שילמנו אז ללמוד בתיכון, הכל יצטרך על הכסף. שר, אני רוצה ככה, אם את יכולה בעצם להגיד לנו ככה איזשהו, לסגור את הנושא של, של השואה, ככה מה, מה המסר שלך, מה את למדת מזה על עצמך, שאת מה אני יכולה, מה למדתם על עצמך, שעברנו מאוד קשה. אבל מה, כשהיינו צעירים, היינו בריאים, מאוד קשה היה לנו, ועכשיו כבר זה עבר הזמן שאנחנו כבר במבוגרים וחולים. זה המסר שלי. הגל לא הולך אחורה. את רוצה להראות לנו את התמונות שיש לך ולספר קצת על הספר? תכף, קודם כל את התמונות. שרה, כאן זו תמונה שלך עם הבת הבכורה. כן. בבקשה. זו תמונה של האחות אינדה שעלתה לארץ ב-1935. 35.